سكوش سكوها مدوه عوضوه مش لسه بك ما يصدق انت
לא, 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 לא,
אם אין לי שמאל, אני מעיף את זה לעולם.
ايه ده فكر كده من الله شفته زبطه ما
ده كل جو كل جو كل جو انا قلت له Bravo!
Thank you.
זה עכשיו היה איתה.
אני אעשה משהו פה. בטלפון. שולח למכבים שלי, לרופא, אנשים. עשית את התמור כזאת. שרדת? תשתיק את הבנים שלך. אני לא חייב, שוחרים אותי. כל אחד לא הפרדות. זה פיצ'ר. פודל, אחי. מה אתה דפיק? פודל שם. הם חייבים בני אמר. אמסלם. תראה, אני לא עושה, הוא קפץ. הוא קפץ לפה עליי?
יום, יום, יום. תוריד אותו לדודי. אף הוא מנתנו עכשיו. אל תנשא, אל תנשא.
Thank you.
10 ומשהו. 10? נראה לי. אוטובוס. אוטובוס לבד. אוטובוס. Yeah.
vas-y, les clips, je leur pense à Instagram. Vas-y, j'ai fait une story finale. Waouh, ils ont volé ça. Je vais te donner un peu de temps. Oh,
Vamos, vamos, vamos.
חצי שעה לחיפה, ואז ברכבת זה רבע שעה.
אח שלנו הפתיע. בול. רגע, מי נ... זה... נתן מחצי שנייה בת זונה. גול בסיס, הוציא טירון, גול בטירון. מה? הוציא אותו, הוציא טירון. גול בסיס. 21 עשה גול בסיס. מה איך הדיו? לא, אחד יחד לך, בוא נראה את שנייה. מה, לא כבר... טוב, עשיתי אפון ואתה עולה לבד. לא, אל תחכי. יאללה, ג'ימי, יאללה, חביבי! יאללה, יאללה, יאללה. בוא נעמדת אם יחזרו. Look!
תתעלם וזה יעלם.
מה מחר? איתה, איפה, כמה? הנה, שלוש, שלף.